אם יש זווית אחרת לדעת להשתמש בספר הזוהר, למשוך את האור, שדרכו אתה יכול לבצע שינוי. שהאור יבוא וישפיע, כמו שהרב בלייקמן דיבר על אותה. שמה? שברגע קריאת הזוהר, יש אור שבא ומשפיע ויוצר אצלך שינויים. אני מכיר פן רגיל שאני קורא, ואני... הקריאה בספר הזוהר אצלי היא כמו צילום הכתוב ולא הקריאה. אוקיי. אני מצליח לצלם את זה. המילים, האותיות, הכל זז שם. הוא לא בדיוק בלב אחר. זה מה שהתחושה שאני מרגיש וחווה בתהליך שאני קורא. אני שואל אם יש דרך... דרך לעזות את זה יותר מפתחים. אחרת, שאפשר לחזק את זה יותר, אפשר להעל את זה יותר. אוקיי. מה הוא אומר בעצם? הוא אומר שהוא קורא זוהר, טקסט, ספר זוהר, והוא אומר שהוא לא מתעמק בלנסות להבין, הוא רק קורא, והוא טוען שלפי מה שהוא שמע, לא יודע אם הוא טוען או מה שהוא שמע, שיש כאלה שטוענים שהקריאה עצמה, היא מושכת, יש לו איזה כוח מיסטי מסוים שמושך לך שפע, אורות, זיכוי, והוא שואל אם אפשר לעשות את זה יותר אפקטיבי את התהליך. אוקיי, אז צריך להבין מה התהליך. קודם כל, יש דבר יותר אפקטיבי. מה שיותר אפקטיבי זה פשוט ללמוד זוהר. אז בהזדמנות, שנייה, בהזדמנות, תביא ספר זוהר וללמוד. זה לא, זה לא, זה החיקוי. לא, דברים על הישר. בוא, תביא ספר זוהר, תעשה, הופ, תפתח, נקרא, ואני אסביר בספר הזוהר, וגם אם זה כתוב בארמית, אני יודע להסביר. אוקיי? גם בעברית וגם בארמית, סטטיסטית, אני יודע להסביר. אוקיי, רגע, לא, רגע, שנייה, שנייה. בוא נדבר על זה, אוקיי? בוא נדבר על זה. בוא נחשוב בצורה הגיונית. מה זה ספר הזוהר? ספר, שם שלו זה ספר הזוהר. עכשיו, מה כתוב בספר הזוהר? מה כתוב? פירוש. קודם מסוים. לא, אז אני אגיד לך מה... לא, חכה, לא, לא. בוא נדבר על זה בצורה הכי אותנטית. מה שנקרא כתבים האותנטיים. מה נדבר על זה? ככתבו וכלשונו. היה לפני הסיפור התנכי, היה מתן תורה לפני 3,000 שנה בערך, בסדר? עכשיו, לפני בערך 600 שנה מצאו ספר, משהו כזה, 600 שנה, 500 שנה, לא יודע, מצאו ספר. 500 הרי הקדוש התחיל לפענח אותו. אוקיי, 600 שנה, לפני 600 שנה מצאו ספר, כתבים שמצאו את ספר הזוהר של, שיש בימינו אנו, התגלה לפני 600 שנה, 700 שנה, משהו כזה, ואם אני טועה, יש בוויקיפדיה כתוב בדיוק את התאריך. בסדר? עכשיו, כשגילו את הספר, שאלו, מי כתב אותו? עכשיו, קודם כל, מה כתוב בספר הזה? מה כתוב בו? בספר הזה כתוב פירושים על התורה. יש 5 חומשי תורה, פלוס תנ"ך, וספר הזוהר זה בעצם ספר פירושים על התורה ועל התנ"ך. Okay. עכשיו, איך עובד ספר הזוהר? איך הוא בנוי? הוא בנוי בשני מבנים. קודם כל, בספר הזוהר עצמו יש חלקי פירושים על התנ"ך, ויש דברים שהם לא קשורים לתנ"ך. נגיד, ספר דצניותא, כל מיני דברים כאלה שהם לא קשורים לתנ"ך ספציפית באופן אישי, הם רק... כמו הלכות, סיפורים כאלה? לא, לא, זה כמו נגיד... מה? לא, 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 אין הלכות. נגיד לדוגמה, נגיד, דבר על העולמות, על זה, על זה. עכשיו, זה יכול להיות שבתוך ספר הזוהר עצמו יש לך פרק או משהו שמדבר על כל מיני עולמות, וזה לא קשור לתנ"ך. אוקיי. אבל המסה העיקרית של הספר הזוהר זה פירוש על התורה. עכשיו, איך עובד הפירוש על התורה? אז אני גם אסביר. בעיקרון, יש פירוש שכותבים, שיש פירוש של התורה, יש שני פירושים. יש פירוש סכמטי לפי התורה עצמה. זאת אומרת, נגיד בראשית פירוש, שמות פירוש. עכשיו, ספר הזוהר לא בנוי המקורי, כי גם בספר הזוהר כבר יש כמה גרסאות. ספר הזוהר המקורי הוא לא בנוי, יש פרשת בראשית, פרשת זה, פרשת זה, אבל בפועל שאתה פותח ספר זוהר לפרשת בראשית, לא כתוב שם רק פירוש על בראשית, כתוב פירוש על מלא דברים. מכל התנ"ך כולו, ואם אתה פותח ספר זוהר לפרשת בראשית נוח, יש מלא דברים. עכשיו, יש היום ספרי זוהר שעשו סדר, לקחו את כל ספר הזוהר, ועשו אותו, ארגנו אותו, שכל מקום שיש פירושים על נוח, שים בנוח, כל מקום שיש בראשית, שים בראשית. נכון, עכשיו, הספר הזוהר בעיקרון אותו הוא פירוש על התורה. עכשיו, איך החליטו מי כתב את ספר הזוהר? אז תסתכל. הגמרא יודעים מי כתב אותה. אוקיי, למה? כי יש מה שנקרא מסורת, שושלת, כאילו מבחינה היסטורית, יודעים. היה תורה, משנה,
גמרא, בסדר? זה עד שהגענו לימינו אנו ראשונים, האחרונים, מה שעכשיו. אבל ספר הזוהר זה ספר שלא היה שבעם היהודי בכלל לא הכירו את הספר הזה. זאת אומרת, לפני 800 שנה נגיד, נגיד הרמב״ם, הוא בכלל לא ידע שיש ספר כזה, ספר הזוהר. אלה שהיו בתקופה של הרמב״ם, לא משנה שמות, הם בכלל לא ידעו שהספר הזה קיים. זאת אומרת, זה לא ספר שהוא חלק אינטגרלי מהרצף של הספרים של אהרון היהודי. זה ספר שמצאו אותו מתישהו. עכשיו, איך החליטו מי כתב אותו? אז זה מאוד פשוט. גם על זה דרך אגב יש חילוק. פתחו את הספר. למה? עובדתית, לא ידעו שהספר הזה קיים. לא, אני מדבר על מי כתב אותו. עכשיו, ואיך החליטו מי כתב אותו? מאוד פשוט, פתחו את הספר. ראו, כתוב, אמר רבי שמעון, ככה וככה וככה, אמרו. אז מי אמר? רבי שמעון. ככה החליטו, והחליטו שרבי שמעון ברוך הוא כתב. עכשיו, עכשיו, עכשיו. ספר הזוהר כתוב בשפה הארמית. למה הוא כתוב בשפה הארמית ולא בשפה העברית? כי מה דיברו בארמית? עכשיו, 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 עכשיו. מה קורה מכאן ואילך? עכשיו עליו הגיע הארי, והוא לקח את ספר הזוהר ואמר, זה לא כפשוטו. הוא לא התכוון כפשוטו. הוא התכוון בפירוש מסוים. ואז אחר כך הגיע, לא אחר כך, באותו תקופה הגיע הרמק, רבי משה קורדוברו. והוא אמר, הזוהר התכוון למשהו אחר. והגיע הרמח"ל, אמר, התכוון למשהו אחר. מפה לשם, משם לפה, הארי היה המיינסטרים. אחר כך הגיע תקופת החסידות, שעכשיו כבר עשו פירושים על הארי. הארי לא התכוון לזה, הוא התכוון למשהו אחר. זה היה תקופת הבעל שם טוב. אחר כך עשו עוד איזה פירושים, זה כבר הבעל שם טוב לא התכוון לזה, הוא התכוון למשהו אחר. זה רבי נחמן. רבי נחמן עשה עוד מניפולציה, הוא אמר, הרי הזוהר זה מניפולציה על התורה. התורה לא התכוונה לזה, היא התכוונה לזה. והאריזל זה מניפולציה על התורה, הוא לא, על הזוהר, הוא לא התכוון לזה, הוא התכוון לזה. והבעל שם טוב זה מניפולציה על האריזל. ורבי נחמן עשה מניפולציה על הבעל שם טוב, הוא אמר, לא, אתה יודע, הוא התכוון לזה, שהתכוון לזה, לזה. עכשיו, עכשיו, מייחסים כוח מיסטי לזוהר. מייחסים כוח מיסטי לזוהר. Okay. למה? כי מניחים שכתובים שם איזה דברים מאוד איזה. אבל בעיקרון, הזוהר הוא פירוש על התורה. מי כתב את הזוהר? בהנחה שרבי שמעון כתב אותו, מי כתב אותו? בן אדם. מי כתב את התורה? אלוהים. אז איזה ספר נראה לך יש לו יותר כוח מיסטי? לספר שכתב אלוהים או לספר שכתב בן אדם? בהנחה של... כאילו, אם כבר לקרוא ספר... בהנחה. תראה, אם אלוהים לא כתב את התורה, אז זה לא משנה גם מה כתוב בזוהר. כי זוהר זה פירוש על התורה. זה לא, זה לא, אני השאלה שלי, זה לא מישהו כתב את התורה. בסדר, בוא, מה שאני מנסה לומר, מה שאני מנסה לומר, תראה, יש תהליך רוחני שאמור, שאתה אמור להגיע בו לנקודה מסוימת. עכשיו, יש ספר שקוראים לו ספר הזוהר, שיש טענה שאומרת שכתובים שם חוכמת חיים בצפונות. אם אתה קורא, הוא מזכך אותך וכו' וכו'. עכשיו, אתה שאלת את השאלה בסיסית, איך אפשר לעשות את התהליך הזה ליותר אפקטיבי? אז הטיעון הוא, אז התשובה היא פשוטה. פשוט צריך לקחת את מה שכתוב בספר הזוהר, וללמוד אותו... ולמה התחלתי בכלל לספר את הסיפור? עכשיו נזכרתי למה. כי מי שכתב את ספר הזוהר, הוא לא כתב אותו כצופן. שהוא דיבר עם התלמידים שלו, הם הבינו את הצופן. אמר רבי שמעון, ככה וככה וככה, התלמידים שישבו שם הבינו מה הוא מדבר. הם לא, התלמידים שלו, לא אמרו, בוא נשמע וייכנס מה שייכנס. הם לא היו קוראים זוהר לפני השנה. הם היו שומעים, לא מבין. עכשיו, מה אני בעצם מנסה לומר? אתה צריך, אם אתה קורא את ספר הזוהר ואתה רוצה שהוא ישפיע לך יותר, אתה צריך להעלות את עצמך מדרגת שומע לדרגת תלמיד. זאת אומרת, לא רק לקרוא את הזוהר, אלא ללמוד את הזוהר, להבין אותו, כמו שהבינו אותו השומעים שלו בתקופת שזה נאמר. זאת אומרת, אתה צריך להפוך את עצמך מצופה במשחק לשחקן במשחק. אתה כאילו... אתה בעצם מגביל אותה רצון. אתה כאילו לוקח את הספר... מה? אתה מעלה אותה רצון. לא, אתה לוקח את הספר זוהר, קורא. עכשיו, מה אתה בעצם קורא? אתה קורא סיפור שמישהו אמר למישהו משהו, ואתה קורא. אתה כאילו כמו קורא רצה בסינית בעיקרון. עכשיו מה אני אומר? אני אומר כדי להיכנס לתוך הזוהר, כדי למשוח מתוך את השפע שלו, אתה צריך להיות סיני. זאת אומרת, תלמד סינית, תבין מה אמרו, תחקור אותו, תפרש אותו, תלמד אותו, תעמיק בו, תנבור בו, ואז תהפוך להיות כמו הכותב של הזוהר או יותר ממנו. אבל אם יש כל כך הרבה פרשנויות, אז איך כאילו... אז את תחליטי. לא, מה זה עובד? קודם כל כך אחריות. קודם, מה אני בא לומר? שבמקביל לקריאה שלך בזוהר, גם תעשה לימוד זוהר. לא רק לקרוא זוהר, גם ללמוד זוהר. זאת אומרת, להבין.
אני אנסה להגיד את הדברים שלי בצורה אחרת. אני קורא הרבה ספרות, כל מיני. ואני פוגש בספרים מסוימים שיש בהם, אני קורא להם כוח. כוח זה אומר שיש בהם כוח אנרגטי. בחוויה שלך אתה חושב. בחוויה שאני מרגיש הרבה יותר מאשר אני קורא ספר X. ויש את ההבדל ואני מרגיש אותו. למשל, יש לי עוד איזה ספר שכתב אותו איזה נזיר, שבכלל הדפיסו אותו רק בישראל אחרי 30 שנה. אני קורא, אני מרגיש לנו הרבה אנרגיה אחרת לחלוטין, מאשר אני קורא משהו כרגע שהוא זה. עוד פעם, אז שם, זו החוויה שלי. אתה יודע איך אפשר לבדוק אם זה נכון או לא? מאוד פשוט. אני עכשיו אקח את ספר הזוהר שלך, ואני אכתוב שם עכשיו עוד עמוד, או ניקח עכשיו בעיתון, נכניס עמוד מהעיתון פנימה, וזה יהיה בארמית, ואתה לא תדע להבדיל, אתה תגיד, זה הביא לי אורות. אבל עוד פעם, יש, אז שם אני מקווה שיש סוג של אנרגיה, שאני לא יודע איך לבטות אותה, אני יכול לפתוח גם את הספר שלך דוגמה, ולפתוח ולהרגיש אילאי ולהבין את החומר בשנייה וחצי. אבל הבנת משהו, זה לא שלא הבנת. אבל יש לך משהו, זה סוג של הבנה. יש הבנה, אבל אני מדבר מעל ההבנה. סתם, במקום אחר אני יכול לקרוא את הטקסט 3-4 פעמים כדי להבין אותו. אז אני אומר שאלה. במקום אחר אני יכול להבין אותו בשנייה וחצי. יש בזה פערים, אני חווה אותם. עכשיו, אפשר... אני שואל מה... תסתכל, אתה איש עסקים, נכון? עכשיו תסתכל. כן. בעיקרון, בעסקים, עדיף להרוויח כסף, כשאתה מרוויח כסף, יותר טוב שתדע איך הרווחת אותו. כי אם אתה הרווחת אותו ואתה לא יודע איך הוא הגיע, אתה גם לא יודע מתי הוא ילך לך. אם יום אחד אתה קם בבוקר ואתה רואה מיליון דולר על השולחן, אתה אומר, מה אכפת לי איך הוא הגיע? אבל אם לא יודע איך הוא הגיע, יכול להיות שמחר השני מיליון גם יקחו לך. אז השיטה היא אומרת הכי פשוטה, שזה הגיע אליך, אפשר תשקיע אותו בהמשך, שהוא שיהיה שם, באחריות של ההוא. אבל יש לך חלק בזה. רגע, מה אני מנסה לומר? אתה תכיר, מאף אחד לא יכול להגיד את זה הלאה. תקשיב. אתה אומר, תשאר. אני המשכתי להדביע, אני לא מנסה את הקדום, אני תוך כדי אני רוצה. הבנתי. אחריות שלו. אבל מאוד כדאי שתבין את המנגנון, כי אם לא, הוא יכול גם לדפוק אותך. מה אני מנסה לומר? כדי להגיע להערה רוחנית, יש שתי גישות. גישה אחת אומרת, אני אקצין. גישה, בחיים, בכל דבר, יש גישה שאומרת הכל אקראי, הכל מאלוהים, ולפי מה אלוהים מחליט, לפי מה שהוא רוצה, וגישה שני אומרת, הכל תלוי בך. לא תתאמץ, תקבל, לא תתאמץ, לא תקבל. יש שתי גישות. עכשיו, גישה אחת אומרת, כדי להגיע להערה רוחנית, אתה תעשה תהליכים שהם די אקראיים. כי אם אני אומר לך, תקרא את ספר הזוהר, וזה יביא אותך לאור. האם זה מדיד? איזה אור? האם זה מדיד אם קיבלתי את האור? האם זה מדיד מתי אני אקבל אותו? האם זה מדיד כמותית? מדיד איכותית? לא מדיד. זה לא מדיד, זה דבר שהוא לא מדיד. זה כמו תשקיע כסף, לא יודע כמה תרוויח. בטווח הרחוק תרוויח. באיזה טווח? באיזה כמות? באיזה השקעה? באיזה זה? אבל יש דברים מדידים. אם אתה לומד את ספר הזוהר, לא קורא אותו. לומד אותו, זה מדיד. תלמד אותו, תבין אותו, תחווה אותו. מדיד, מדויק. עכשיו, מה אני מנסה לומר? שכשמישהו מוכר לך מוצר, אז העצלנים שרוצים לצאת ידי חובה, נגיד לדוגמה, נגיד נותנים לך כדורי פלסבו לדיאטה, אתה אומר, יעבוד, לא יעבוד, מה אכפת לי? עכשיו למה? כי זה לא חשוב, כי זה רק לצאת ידי חובה. כאילו, מה עשית למען הדיאטה? לקחתי כדורים. בדקת מה הם נותנים, מה יש בהם, איך הם עובדים, לא יודע. אז לכן גם הדיאטה נכשלת בדרך כלל. ויש בן אדם שאומר, לא, אני רוצה בדיוק לדעת איך זה עובד, למה זה עובד, כמה זה עובד, מי מתחייב. ואת מי אני טובה אם זה לא עובד, אוקיי? זה בעצם גם מראה להשתוקקות שלו. נכון, מה אני בעצם מנסה לומר? שאם אתה מנסה להפיק תועלת, רצוי לך את התהליכים שאתה עובר לעשות תהליכים פחות אקראיים ויותר סיבתיים, יותר מדידים. תהליך מדיד. לדוגמה, יש, אתה יכול למדוד. אם אני רואה תוך סרט קומדיה, זה עושה אותי שמח. אם אני רואה סרט דיכאון, זה עושה אותי עצוב. זה מדיד. זה לא בערך. נגיד, אם אני קורא את הספר הזה ואני מבין אותו, אז אתה ממש חווה את מה שהבנת. זה לא, טוב, תקרא ולך תדע זה, ואם תקרא תיקוני זוהר, זה שדרג אותך. ואיך אני אדע אם קראתי את זה או את זה, ואיך אני אדע כמה זמן, זה דברים לא מדידים. עכשיו, אני אומר שכשרוצים להגיע לתוצאה, רצוי שהתהליך יהיה מדיד. למה? כדי שגם יהיה את מי לטבוע. תבין, עכשיו, ביהדות, יש להם פרצה מאוד יפה. הם אומרים לך, תקשיב, אם אתה תתמיד,
אז אחרי המוות תקבל גן עדן. עכשיו אין לך אבל את מי לתבוע בעיקרון. שזה שאחד אמר לי דבר כזה, אמר לי, תלבא לי 5,000 דולר, אני אעשה לך שם. נכון. תחזיר לך שם 500, תחזיר לך 500. אתה מסתלבט עליי, אני אומר, אתה מאמין את זה, תחזיר לך שם, מה הבעיה? לא, אבל הקטע שאין לך, כאילו, אין לך למי להתלונן, תבין, אכלת אותה. ליאן, מה שאמרת לו לגבי הספר הזה, שאם הוא ילמד ויעמיק ובלה בלה בלה, אבל זה נכון לגבי כל דבר, לא? יפה, קיבל שכל, אה? נכון, מה, לא יודעת? אני אישית קראתי את רוב ספר הזוהר ולמדתי אותו והעמקתי בו כחלק מהספרים שקראתי, ומה שכתוב כתוב ואני יודע מה כתוב. אפשר לעשות לי גם בחינה, אפשר לפתוח ללמוד, לא שאני זוכר, אבל אפשר ללמוד. כן, זה כאילו קראתי אותו כספר, לא כאמונה, וזה הרבה יותר אפקטיבי מבן אדם שרק קורא אותו בבית כנסת. יש כאלה קוראים את הספר כל מוצאי שבת, קוראים את הספר. מה זה נתן? כלום. נתן לו תחושה נחמדה ונעימה וזה. יש כאלה שקוראים משניות, יש כאלה שקוראים תהילים. השאלה זה כמה אתה מבין את מה שכתוב. כי אם נגיד היום מביאים לך טקסט בסינית ואומרים לך את זה כתב זה, אומרים לך תקראי, זה גם היום עושה לך תחושה. מיסטי, יש לו זה, השלכות, תופעות. אני אמרתי בצורה מדידה, אם אתה לוקח עיתונאי ואומר לו תשלים פרק בספר הזוהר, מביאים את זה לאלה שקוראים את הזוהר, הם יגידו שהם גם חבורות. אפילו יגידו שזה יותר מיוחד, כי זה כאילו היה יותר עם מילים חדשות. בשורה התחתונה מה שאני טוען, שהתהליך צריך להיות תהליך מדיד, מדויק. עכשיו, יש כאלה שמוכרים תהליכים אקראיים. אתה רוצה תהליך אקראי? לך לכותל המערבי, תתפלל. בצורה אקראית, אולי יום אחד יבוא המשיח. תכלס 3,000 שנה הוא עוד לא הגיע, ומספיק אם ביקשו ולא הגיע. אני אומר, מדע מדויק. יתנו, יקבלו. לא יתנו, לא יקבלו, נכון? אתה טוב לביזנס. לא, אני אומר, או שלא... אני אומר כזה דבר. או שלא תעשה ביזנס, או שתעשה אותו לפי הספר, או שאל תתפלל למה אתה מפסיד. או שאל תיכנס למשחק, או שתשחק לפי הכללים, או שאל תתפלל למה אתה חוטף פאולים. זהו. עכשיו, מה אני טוען? אם אתה מנסה להגיע להערה, אל תסמוך על אף אחד בעולם, תסמוך רק על עצמך. אתה רוצה להבין מה זה הערה, איך מגיעים אליה, למה לא הגעת אליה עד היום. הדבר הכי מרכזי בלהגיע להערה רוחנית זה להבין למה עד היום לא הגעתי לשם. זה יותר חשוב מאיך אני מגיע לשם. עכשיו תבוא למישהו, תשאל מישהו איך אני נהיה מאושר. מיליון אנשים הביאו לך מיליון שיטות. אבל אתה צריך שאלה אחת לשאול, למה עד היום עוד לא מצאתי את זה? זה שאלת המפתח. ואחרי שתבין למה לא מצאת את זה, עכשיו תגיד מי יכול לפתור לי את זה? יפה, עכשיו במכה אחת כל המיליון אלה ראית שלא נתנו שום דבר. תבין מה קורה? מה את הבנת? יש הרבה שיטות להגיע לזה, אבל... תכלס, אין סוף שיטות. במקום לשאול את עצמך איך אני מוצאת זוגיות, תשאל את עצמך למה אני לא מוצאת זוגיות. מה בתוכי אני חוסם את עצמי? איך אני מוצאת, אני אצא עוד, אני אכיר עוד. זה לא יהיה כמותי. מה בתוכך, מה בתוכך את חוסמת? אני לא מספיק רוצה, נו. לא, אבל מה? זאת הסיבה היחידה. אז רגע, זה רק תלוי ברצון. אז תרצה בלי לקרוא את הספר. למה אתה צריך לקרוא את הספר? אני מדבר על זוגיות, אתה אומר, למה אין זוגיות? לא, בסיבה אחרת. אני רוצה מספיק לרצות, אבל למה אני לא מספיק רוצה? אז אני אעשה את כל השיעורי בית. ולמה אני לא מספיק רוצה? ולמה אני לא מספיק רוצה? כי זה לא כל כך מעניין. כי זה לא כל כך אני רוצה. יותר גרוע מזה, כי יש בזה גם חסרונות. זה הסיפור. ואם את מבינה שאת לא בזוגיות כי יש חסרונות, עכשיו את צריכה לשים את הפוקוס שלך, איך אני מתמודדת עם זה שיש חסרונות, כי אם אני לא אפתור את זה שיש חסרונות, אז אני גם לא אמצא זוגיות, ואם אני אמצא, תחרב לי. מה שאני מנסה לומר, כשאתה מנסה להשיג מטרה, במקום להיות כמו חמור, ואיך אני משיג, ובאמת נכשלת, איך אני משיג, במקום זאת נשאלת לך, למה עד היום לא השגתי? הסיבה שעד היום לא השגת את האושר, היא אחת, שבכל דבר יש חיסרון. והסיבה שאת חושבת שבכל דבר יש חיסרון, זה בגלל שאת מבדילה בין דבר להיפוכו. זהו. אם אתה מבדיל בדבר להיפוכו, יש חיסרון, אתה אף פעם לא מאושר באופן מוחלט. זה כל הסיפור. עכשיו השאלה זה איך אפשר לצאת מהלופ הזה. כי אם אי אפשר לצאת מהלופ הזה, זה לא משנה, גם אם אלוהים יתגלה לך, זה לא יעזור. אם המוח הזה לא מצליח להבין שאין הבדל במה שישנו למה שאיננו, גם אלוהים לא יכול לעזור לך. לא משנה מה יקרה.
יבוא אלוהים, יכניס אותך לגן עדן, יגיד לך שב איתי, יגיד לך תחליף אותי, זה לא משנה. גם תיצור בעיה שם. נכון, תגיד, רגע, כאלוהים לא מסתדר לי, לא מתאים לי, אני לא מסתדר עם עצמי לדוגמה. גם יכול להיות. זה או שהמוח עצמו מחליף את התפיסה שלו, שהוא מפסיק לעשות הפרדה במה שיש לו למה שאין לו, ואז הוא רואה את ואז הוא חווה את זה כשלם, או שהוא נשאר במצב הקיים ורק מחליף כל פעם צורות של בעיות. בשורה התחתונה בוא נסכם את זה. הדרך להפוך תהליך רוחני, כמו קריאת ספר הזוהר, בלי הבנה, לתהליך יותר אפקטיבי, היא על ידי הבנה. הבנת תהליך, התבוננות פנימית, שהופכת את הדברים לדברים יותר חווייתיים. זה כמו במקום לקרוא על הולנד, תיסע להולנד. תבין משהו כזה, במקום לראות תמונות, תראה פריים, פריים, תתבונן בו, תיכנס אליו, תחווה אותו, תיסע אליו. אתה יכול, אני נגיד יכול לקחת עכשיו סרט על החלל עם מיליון פריימים ולהסריט אותו בשלוש שניות. מה הבנת? כלום. כלום, ראיתי הבזק. נתחל לו, עכשיו נעשה פריים פריים ותבדוק מה זה אומר ואיך זה אומר ולמה זה אומר. סתם נעשה אותה חקירה. תהפוך את זה, ולמה? כי הוא שאמר את ספר הזוהר, הוא הבין מה הוא אמר. הרי מה הרעיון של ספר הזוהר? לנסות להיות חכם כמו מי שאמר אותו. זה שאמר אותו היה מקובל, ואני רוצה להיות מקובל כמוהו. אבל הוא שאמר את מה שאמר, הוא הבין מה הוא אמר, הוא לא אמר את זה כמנטרה. Okay. אם הוא היה אומר את זה כמנטרה, אתה אומר מלך, התחיל לזה נאמר כמנטרה, בוא נחזור אליה כמנטרה. אבל הוא שאמר, אותו רבי איקס שאמר משהו, כשהוא אמר את זה, הוא הבין למה הוא התכוון. אז אם אתה רוצה לו בדרגה שלו, אתה צריך להבין למה הוא התכוון. אבל לא רק להבין, לא, ואני אדלק עוד יותר, אני אסבך את זה עוד יותר, כאילו עוד יותר, זה לא רק מה הוא התכוון, זה כאילו לא בוא נבין מה הוא התכוון, זה מעבר. כי כשבן אדם קורא ספר הזוהר, הוא לא מבין למה רבי שמעון התכוון. הוא מבין למה הוא חושב שרבי שמעון התכוון. עכשיו אני כבר מעלה את הרף, אני מעלה את הרף. זה הכל. זה הכל, אם שם לא שומעים שם. כן, אבל אני מעלה את הרף. נגיד שעכשיו אתה אומר, בוא נלמד ספר הזוהר, נלמד אותו, לא נקרא, נלמד. אני אומר, גם כשאתה לומד את ספר הזוהר, אתה בעצם לא מבין למה הוא, אתה מבין כאילו מה אני מפרש שהוא התכוון. אז הרב צריך להיות עוד יותר, לא מה אני חושב שהוא התכוון, מה הוא התכוון. וזה באמת מורכב. כי בסוף אתה רוצה שיהיה לך את המשקפיים של הצדיק. אם רבי שמעון היה הצדיק, והוא היה מקובל, אתה רוצה לראות את העולם מנקודת המבט שלו. אז זה לא איך אני חושב, כאילו, אתה צריך להיות הוא. אתה צריך להגיד, למה הוא אמר את זה? ואיך לומדים ספר הזוהר? איך לומדים אותו בצורה, איך גם לומדים? אז אני אסביר לכם איך לומדים ספר הזוהר, שזה בעצם נכון איך לומדים כל ספר, אוקיי? פותחים את הספר, קודם כל דבר ראשון, אני מסביר שלבים בלימוד ספר הזוהר. דבר ראשון, קודם כל להבין את המילים. מה כתוב במילים? אם עוד לא הבנת את המילים, אין מה להתקדם. קודם כל הבנתי, המילה הזאת פירושו אהבה, המילה הזאת פירושו שנאה, קודם כל להבין מה מילים. משמעות שלהם. כן, אחר כך להבין מה הרעיון, אחר כך, השאלה החשובה, אחר כך אתה אומר, הנה הבנתי, הבנתי מה הרעיון, לא מספיק. עכשיו אתה צריך לשאול, לא, עכשיו אתה צריך לשאול אותך, למה הוא אמר את זה? מה עבר לו בראש לפני שהוא אמר את זה? לא, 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 לא מה הוא מתכוון לומר. למה הוא אמר את זה בכלל? מה? אוקיי. כאילו, תפיסה שלו. כאילו, מה הייתה התפיסה שממנה הוא אמר את זה? רגע, זה כמו שאיש עסקים עושה מהלך, או נגיד שחמטאי עושה מהלך. א' כל תבין את המהלך, תבין את החוקים של המהלך. אבל אחר כך תבין את מה עשה, אחר כך תבין, המהלך הזה נועד, שנייה, המהלך הזה נועד לקחת לו את הצריח. עכשיו תשאל, מה עבר לו בראש לפני שהוא עשה את המהלך הזה? זאת אומרת, מאיזה תפיסת עולם הוא בא לשם? איזה הבנה הייתה לו לפני שהוא אמר את זה? כי יש אנשים שלומדים מה הוא אמר, אבל אנשים, אבל למה הוא אמר את זה? מה עבר לו בראש לפני? כי מה שמעניין זה לא מה הוא אמר, זה מה היה לו בראש לפני שהוא אמר. אז אתה מדבר על הרעיון. מתוך איזה מקום הוא דיבר? לדוגמה, אני אתן לך עוד דוגמה. בוא ניתן דוגמה פרקטית. הנה, נגיד לקחת את הספר הזוהר. אוקיי, קראת. עכשיו, קראת פסקה מסוימת. עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך שאלה. פשוטה.
מי אתה, השאלה הכי חשובה שקוראים בספר הזוהר, או אחת השאלות הכי חשובות, זה איך זה קשור אליי. זאת השאלה הכי חשובה בבטן הזו. מה זה קשור אליי, מה שכתוב פה? עכשיו, מה זה אומר? אתה קורא את ספר הזוהר, קודם כל, מה כתוב, הבנתי. הבנתי את המילים, הבנתי מה כתוב, יפה. עכשיו אתה צריך לשאול לך, איך זה קשור אליי? מה זה אומר לי? עכשיו, לא רק מה זה אומר לי, אלא גם מה זה אומר לי לגבי הבעיות שהיו לי היום בבוקר עם הלקוח שלי. אז אתה רוצה לחבר הכל ביחד? אתה רוצה? כן. אתה פורס את זה לפח? כי אם זה לא, אם זה לא פותר לי את הבעיה שלי עם הלקוח בבוקר, זרוק את זה לפח. מה עשינו בזה? תהיה הכי תכלס. אתה אומר, אני רוצה שהטקסט הזה, להבין מה אני לומד ממנו לאתגרים שיש לי ביום-יום. זה לא ספר פילוסופיה, זה ספר שאתה אמור לי ללמוד ממנו. אני עכשיו קורא פה פסקה. מה הפסקה הזאת אומרת לי לגבי הבעיות שנתקלתי בהם אתמול? לגבי הבעיות של השכן שלי. תבין? מה היא אומרת לי? ונקודת מבט, לא רק מה זה אומר לי, אלא גם מה אני חושב שזה שכתב את הטקסט, מה הוא היה אומר על הבעיה שלי. נגיד לדוגמה, אתה קורא טקסט של רבי שמעון בר יוחאי, שאומר שיעקב אבינו אמר ללאה ככה וככה בגלל קרה וקרה. עד כן קרה. עכשיו אתה שואל שאלה. מי שאמר את זה, מה הוא בא לומר לי בזה? כי אם הוא סתם בלבל לי את המוח מה יעקב אמר ללאה, זה לא מעניין, זה שיעורי היסטוריה, מה אכפת לי מה אמר לה? אמר לה ככה, אמר לה ככה, מה אכפת לי? מה זה נתן לי? זוגיות. כן, יפה. לא, אבל מה אני לומד מזה אליי? ודבר נוסף, מי שאמר את זה, מה? ואני מאמין לכותב. ואתה צריך להתחבר, אתה בסוף צריך להגיד, עכשיו הבנתי מה הוא רצה להגיד, ואיך זה קשור אליי לבוקר, ליום הבוקר, מה זה נותן לי? אוקיי? לרמה החווייתית אפילו. איך הטקסט הזה משנה לי את החוויה שלי של משהו מסוים? נגיד, עכשיו מישהו קילל אותי, איך מה שקראתי פה עוזר לי עם זה שהוא קילל אותי? אם זה לא עוזר לך, אז חבל על הטקסט, על הזמן בכלל. כי בסוף, אם זה לא עוזר לך ביום יום, מה זה נתן? סתם שקראת שיש זה וזה וזה? הבטם ליין זה בבוקר, שאתה קם בבוקר ואתה עייף, איך זה השפיע עליי? מה זה נתן לי? באיזה סדר גודל? אפשר לקרוא פרק? את צריכה להגיע למצב, את צריכה להגיע למצב שכל רעיון שבספר משנה לך את החוויה שאת שותה את הכוס תה. כן, אבל זה לא יקרה לנו את הראשון בספר. זה יקרה לך מהעמקה שלך בספר. את צריכה להכריח את עצמך למצוא מה השכל, מה יש פה, מה הדבר הזה משנה לי את הצורה שאני שותה כוס תה בבוקר, מה זה נותן לי? ויש שאלה יותר כללית, לפי מה שהבנתי את הטקסט, מה אני חושבת שהמחבר היה אומר על הבעיה הזאת וזאת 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 וזאת. אמרתם, זה נוסף כבר. כאילו, נגיד, אני שקראתי את הספרים של רבי נחמן, אוקיי, אז קודם כל, כל פסקה, מה זה אומר לי לגבי הג'וקים שיש בבית? מה זה אומר לי? איך, כי אם זה לא עזר לי להתמודד עם הג'וקים, אז הוא אפשר כבר לקחת את זה ולתת מכה לג'וק, לפחות זה נעשה משהו. טוב, אבל דבר נוסף, זה כל פעם שיש לך דילמה, מה אני חושב שהוא היה אומר על הבעיה שלי. וכך אתה בסוף מסתנחרד. עד כדי כך, שבסופו של התהליך, אתה רואה את הדברים בפרספקטיבה של אלוהים. מה אלוהים היה אומר על הבעיה שלי, ואז אתה חווה את זה דרכו, אה? עכשיו, יש בחור מאוד צעיר, שעוד לא נולד, שקוראים לו אלוהים, אוקיי? עכשיו, הבחור הזה אומנם הוא עוד לא נולד, כי הוא אלוהים, אין לו גוף, אז הוא עוד לא נולד. והוא עוד לא החליט מה הוא רוצה לעשות בחיים, הוא כל הזמן משנה את העולם, כן? אבל מצד שני, הוא גם כתב הרבה ספרים. אלוהים כתב מלא ספרים. איזה ספרים הוא כתב? את כל הספרים. אוקיי, כל מה שקורה בעולם הוא כתב. מי כתב את החדשות? הוא. מי כתב את העצים בחוץ? הוא כתב את כל הספרים. עכשיו, שעכשיו הספר הכי קדוש בעולם, זה ספר שכתב אותו אלוהים. איזה ספר אלוהים כתב? את כל מה שקיים אלוהים כתב. עכשיו, השאלה היא איך אתה ניגש לחיים. אם אתה ניגש לחיים, תראה את הפח השפעה, זה השכן שלי זרק את זה. זה לא קשור לאלוהים. אבל אם אתה ניגש, בוא נראה מה אלוהים עשה היום בחדר מדרגות. יש השפעה או אין השפעה? אלוהים עכשיו עשה לי את הספר שלי של היום, בספר סיפורים שלי, שאני חלק מהסיפור בכלל. כי אני חלק מהסיפור, ואלוהים הוא סופר של הסיפור, והיום אלוהים החליט. שבסצנה שלי יהיה, אני אחליק על בננה, ככה אלוהים החליט. זה הסיפור.
אז זה מה שאני סיפר. עכשיו אני אומר, מה הוא התכוון? מה זה אומר לי? מה זה נותן לי? מה אני לומד מכך? תבין, אתה מתייחס לחיים, תחשוב שאתה וולט דיסני, כאילו יש וולט דיסני זה אלוהים, ואתה עכשיו... אתה יוצא מנקודת הנחה שלכל דבר יש משמעות. ואם אין משמעות, יותר טוב שאני אהיה בטוחים בזה. ויכול להיות שאלוהים סתם כותב, סתם קשקש, לקח דיו, שפך זה מה שיצא, יכול להיות, אבל אז כבר אין לי ציפיות יותר מדי. אוקיי, אם הגעתי למסקנה, מה אתה בכלל מבלבל את המוח? אלוהים לקח את הדיו, ירבב, זה רק לכל הצדדים, ואחד מהצדדים זה הצד שלך. אם באמת זה מה שבסוף תגיע למסקנה, אז זה גם לא כל כך משנה כבר אם זה ככה או ככה. זה משנה לך גם את כל החוויה. ראינו? אבל הרעיון הוא שכל דבר ודבר, כל מה שהסברתי על ספר הזוהר, זה רלוונטי לכל ספר. או במילים אחרות, רלוונטי לספר של אלוהים, שזה הספר הכי. יש פה, כתוב שמי שלא מבין את כוונת הסופר של כל הספרים, לא הבין את הספר. וכתוב, הסופר של כל הספרים זה המציאות. כי מי שכתב את כל הספרים בעולם זאת המציאות. ואם עוד לא הבנת מה המציאות מתכוונת, אז עוד לא הבנת שום ספר. כאילו אין דבר כזה, זה כתוב פה איפשהו, כתוב. שבאם צריך להבין את ה... אולי אתה יודע, כזאת בהקדמות, אולי את זוכרת באיזה עמוד זה כתוב. קראה 8,000 ספרים, לא מסוגלת לקרוא אותו. כן, כן. יש פה, טוב, בכל מקרה, מה שכתוב פה זה שבן אדם צריך להבין את הכוונה של הסופר של כל הספרים. וכתוב שהסופר של כל הספרים זאת המציאות. אוקיי? מה זה אומר? שאתה בסופו של תהליך צריך להסתכל על הדברים מנקודת המבט של הסופר הראשון. הסופר הראשון זה אלוהים. אתה צריך להגיע לפרספקטיבה של הלא יודע כלום, ודרכה להסתכל על העולם. שאתה באמת את כל החוויות, אתה חווה במקום של אין הבדל בדבר להיפוכו. כי אצל אלוהים זה אחד, אין הבדל. ואז הבנת מה רצו להגיד לך. ועד אז עוד לבנת, עוד לבנת מה בדיוק התקבלו. עכשיו תיתן סיכום מה שדיברנו. מה הבנת ממה שדיברנו? או מה לקחת לעצמך מזה? אני לקחתי לעצמי לשנות תפיסה וסוג של הבנה על ידי זה שאני אתחיל להתמקד יותר בטקסט, פחות לקרוא, יותר להעמיק, להבין, להחכים, לנתח, לנווט, כדי להגיע לסוג מסקנה מאיפה זה בא ולמה העם שיצרו את המצב הזה של הטקסט הזה, מי יצר אותו. ואיזה עוד אינטרס. ודרכו הוא ישרת לי את הצורת חיים היומיומית שלי, ויענה לי פחות או יותר על הדרישה היומיומית שלי, כדי לפתח. כי אם לא, כי אם לא, אז הצ'ק אין לו פירה, הוא לא נפרע, אין לו כיסוי. אני מקבל השאלה, נכון זאת. בסדר, השאלה. נכון, הצ'ק עוזר, נכון. אז אני אומר, רגע, ואיך לומדים את הטקסט? איך לומדים אותו בפועל? מה השלבים? שלב ראשון, להבין את המילים. שלב שני, להבין את הרעיון. שלב שלישי, זה להתחיל לשאול איך הרעיון קשור אליי. נכון. מה הוא התכוון כשהוא אמר את זה? מאיזה מקור הוא בא? מאיזה גישה הוא בא? לדוגמה, אני עכשיו, ולמה אני אומר את זה? כי אני נגיד, אומר לכם, שמי שיקרא את ספר הזוהר, וישאל מאיזה גישה המחבר הגיע, הוא ימצא שם דבר לא כל כך משמח. דיכאוני. יפה. אז אני אספר לך. אם זה לא שמח... אז מה? אז עצוב? אז הנה, אני מספר. אז אני אגיד לך. רבי נחמן, בספר שלו, מצטט המון את ספר הזוהר. המון. ואת התיקוני זוהר ואת ספר הזוהר הוא מצטט המון. אפילו הוא מצטט את החמישה חומשי תורה. אפילו את זה הוא מצטט. עכשיו, יום אחד רבי נחמן אמר, אנשים חושבים שהספר שלי הוא ספר מאוד חכם, כי הנה, אני אפילו מסתמך על ספר הזוהר. רבי נחמן אמר להם, זה עובד הפוך. הספר הזוהר מאוד חכם, כי אני ציטטתי אותו. אוקיי, זה בדיוק הפוך. וזה כתוב, זה לא בהגזמה, כתוב בספר חיים מוהר"ן, רבי נחמן אמר להם, זה לא שהספר שלי כל כך חכם, כי יש בו דברים מהזוהר, זה הזוהר כל כך חכם, שהסכמתי לצטט אותו בספר שלי. אוקיי? זאת אומרת, הוא בעצם בא להגיד להם, מה הוא בעצם בא להגיד? אני אומר את מה שאני אומר כי זה האמת שלי. ואתם שאתם טיפשים ולא מבינים אותי, אז אני צריך להגיד לכם שזה כתוב בזוהר. רבי נחמן אומר, תקשיבו, אם אני אבוא ואגיד לכם את זה בשמי, תגידו, מה מבלבל את המוח? אז הוא אומר, לא, זה כתוב בזוהר. אומר להם, אבל אל תחשבו שמקור הכוח שלי הוא מהזוהר. אני אומר, כי אני חושב שזה נכון. וככה זה.
ובגלל שאתם לא תאמינו לי, אז בספר המידות של רבי נחמן כתוב, רבי נחמן אמר, אם אתה רוצה להגיד דבר ולא ישמעו לך, תגיד את זה בשם צדיק אחר. והאשכרה עובד כך. כתוב, כתוב, אם אתה רוצה להגיד משהו ואתה יודע שלא ישמעו לך, תגיד את זה בשם מישהו אחר שישמעו לו. עכשיו, רגע, מה רציתי להגיד בזה? איך התחיל הסיפור? אוקיי, עכשיו. עכשיו, אם אתה תפתח את ספר הזוהר, ואתה תפתח את ספר לרבי נחמן נגיד, נגיד את רבי נחמן מול ספר הזוהר, אתה תראה הבדל גדול בין ספר הזוהר, סלש הספר שלי, סליחה. ליקוטי מורן. אתה תראה הבדל מאוד גדול בין הספר ליקוטי מורן בספר שלי לשאר הספרים, אבל זה הבדל שאתה בסוף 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 מגלה אותו. מה ההבדל? ספר הזוהר הוא נכתב מפרספקטיבה של גלות שמחפשת את הגאולה. אם אתה תקרא את ספר הזוהר כפי משהו, בלי לייפות את הדברים, אתה תראה שהטקסט נכתב במקום של כאב על השכינה, על הגלות, אלוהים בוכה, בחורבן, בלה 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 בלה, ומה אנחנו צריכים לעשות כדי שהמשיח יבוא, צריכים ללמוד יותר תורה, וכו' וכו' וכו', אוקיי? ספר הזוהר נכתב מפרספקטיבה שחושבת שיש בעולם הזה בעיה שאנחנו הולכים לפתור אותה. רבי נחמן לעומת זאת, וגם אני כתבתי את הספר שלי, לא מפרספקטיבה הזאת, זה מפרספקטיבה שאין שום בעיה, ואם אתה מתעקש להגיד שיש בעיה, אז אני אסביר לך מה לעשות. תמיד, זה פרספקטיבה אחרת, יש את הגיחות. זה בדיוק כמו מה שאמרתי לך היום יותר מוקדם. יש שתי אנשים שבאים לחיים, אחד אומר, תקשיב, יש לי בעיות, איך אני פותר אותם, אחד אומר, תקשיב, אין לי שום בעיה, יש פה משחק, בוא נראה מה עושים. אוקיי? זה שתי גישות שונות שאתה קורא ספר, וזה הכי קריטי, הדבר הזה. מי שכתב את הספר, מאיזה גישה הוא כתב את זה? האם הוא כתב את זה מגישה שאומרת, העולם בגלות, והחורבן נחרב, ובית המקדש, והשכינה, וזה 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 וזה, ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לצאת מהברוך? או שהוא בא מגישה שאומרת, תקשיב, אין פה שום בעיה, הכל מושלם איכשהו, הדבר הכי רע הוא בכלל טוב, הדבר הכי טוב הוא בכלל רע, אין שום בעיה שום זה, אבל בגלל שאתה מתעקש להגיד שיש בעיה, אז בשביל חלק מהמשחק אני אסביר לך מה לעשות. עכשיו, אני טוען, שלפי מה שאני הבנתי, את ספר הזוהר, מי שיקרא אותו, יקפוץ לו מהטקסט שהמחבר חשב שבאמת בעולם יש בעיה. זאת אומרת, הוא לא כתב את זה במקום שהוא משוכנע שאין בעיה, אבל הוא רק אומר, טוב, טוב, אם אתה מתעקש שיש בעיה, אני אסביר לך מה לעשות. הוא כתב את זה אותם במקום של תקשיב, יש פה איזה בעיה מאוד חמורה, קטסטרופה, הנה, הנה, אתה יודע מה אתה צריך לעשות עכשיו כדי להציל את העולם ואת השכינה, הנה, תעשה. אבל הטקסטים של רבי נחמן, לדוגמה, הוא תמיד אומר לך משהו, אבל אומר לך, תקשיב, אבל זה לא בדיוק ככה. אבל זה שכתב, הוא כתב בתוך החוויה שלו. נכון. אז יש פה איזשהו משהו שחסר לי. אם אתה כותב מתוך החוויה שלך, מי אני שיכול לבוא ללין עליך ולהגיד כן או לא? אני אגיד לך מי אתה. אתה הלקוח, לא. אתה לא אמור לקבל את זה אחרי. לא, אני אמור לראות את זה ככה. אני לא יכול לבוא לשפוט אותך או להגיד טוב. אתה יכול. אני אגיד לך למה אתה יכול. כי אתה לקוח, והוא המוכר. אתה לקוח, והוא המוכר. עכשיו, זה לא מעניין אותו, נגיד שמישהו בא אליך לקבל שירות. זה לא מעניין אותו שפשטת את הרגל. זה לא מעניין אותו שיש לך חובה קשיים כספים, זה לא מעניין אותו, הוא רוצה בסוף תוצאות. אתה יכול לתת לי או לא יכול לתת לי, לא מעניין אותו סיפורים. אבל, כשאתה קורא ספר, אתה מצפה לקבל מזה משהו. אם אתה לא מצפה לקבל כלום, אז אין שאלה. אבל אם אתה מצפה לקבל משהו, תקשיב, תקשיב, הספר הזוהר, מי שכתב אותו, מת, אוקיי? אבל אם הוא היה חי, והייתה לו הרצאה, והיית הולך להרצאה, אתה מצפה לקבל משהו, אתה לא סתם, אם אתה סתם הולך, אז לא אכפת לך מה הוא מדבר, גם אם הוא מדבר בסינית, אתה תלך. אבל אם אתה אומר, לא, אני מצפה שזה יעזור לי לחיות יותר טוב מחר בבוקר. אני רוצה שזה יעשה אותי למאושר. ולכן חשוב מה הוא יכול לספק לך. עכשיו, אם הוא מדבר מהפרספקטיבה שהוא עוד לא סגר את הבעות שלו עם עצמו. אבל עד פעם, הוא יכול לספק ל-10 ול-20 לא. לא, לך, עזוב 20, לך. אני לא יודע, אתה לא מוצא שלו אחרת. השאלה, מה אתה רוצה להשיג ממנו? אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, שאני קורא ספר הלך להרוויח כסף, אני לא מצפה שזה יעשה אותי מאושר. כי אני יודע שגם הוא לא היה מאושר, הוא, מה אתה רוצה, איך להרוויח כסף? הנה כתוב פה. זהו, לא מצפה למעבר לזה. אבל בעולם הרוחני, אתה מצפה להרבה מעבר לזה. כי בעולם הגשמי, ספר איך להכין מתכון בשר.
עכשיו, לא שאתה צמחוני, אבל הוא לא מתיימר לפתוח את כל הבעיות. הוא אומר, תקשיב, אתה רוצה להכין בשר, ברוטב, זה וזה, הנה, ככה מכינים. יכול להיות שזה טעים, יכול להיות שזה לא טעים, יכול להיות שאתה תכין את זה ותיגאל מזה, אבל זה המתכון. הוא לא מבטיח לך שזה בריא, הוא לא מבטיח לך שזה טעים לך, הוא לא מבטיח לך, אני מבטיח שנסביר לך איך עושים את זה. אבל ברמה הרוחנית, זה לא ספר בישול של בוא תקשיב איך זה וזה. הוא אמור לספק לך חוויה של מוחלטות, חוויה של שלמות. ולכן הוא גם צריך לעמוד בסטנדרטים שהוא אמור לספק לך, אלא אם כן לא אכפת לך, אלא אם כן הסטנדרטים שלך נמוכים. זאת אומרת, אתה מבין מה אני טוען? זה לא עוד ספר. אני לא מסכים במאת אחוזים. מה אתה חושב? מה הבנת אותי ומה אתה חושב? רגע, מה הבנת? של מי שכותב, הוא חווה את החוויה והוא אינדיבידואל בפני עצמו. נכון. אז זה שאני אקבל אותה בצורה הזאת או בצורה הזאת, תריף לי גם במה אני מכין. מה אני יכול להכין מהתפוס. אני מסכים איתך. מהכתיבה שלו. אבל. אז אחד אחר יכול להבין את זה בצורה טובה וזה יעבוד אצלו, אחד אחר לא מספיק עבד אצלו. אז זה לא אומר שזה שהכותב הוא פחות או יותר. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. אבל בוא נחדד את זה. סוף בוא נחדד את זה. מה הוא אומר? הוא אומר כזה דבר. הוא אומר הכל לפי הכלי קיבול של המקבל. הוא אומר, אם אתה תהיה מספיק ראוי, אז גם אם מישהו יקלל אותך ברחוב בסינית, אתה תדע איך ללמוד מזה להתפתחות רוחנית, להגיע להערה מוחלטת. זה נכון. כן, אבל אתה טוען משהו אחר לגמרי. למה? אני חושב, הנה, אני עכשיו חוזר בי, למה שזה נכון. אבל, אני לא מתווכח. שמישהו אומר לי, אמרת משהו אחר, אמר לי, חוזר בי. למה להתווכח? אז הוא חוזר בי. היית פתר. אבל אתה לא עובד בגילה שלך. אז אני לא חוזר. לא, אבל עכשיו אני אגיד גם את ההפך. אני אומר, השאלה באופן סטטיסטי, איפה אתה יכול להרוויח יותר כסף? נכון שאתה יכול להרוויח כסף גם אם נמכור קרח לאסקימואים. אם אתה יש מחירות טוב, ואתה יכול גם למכור אוויר, אתה יכול לשכנע אנשים לקנות אוויר קדוש מאלוהים. אתה תגיד להם, אלוהים עשה את האוויר הזה, הנה זה בקופסה, תקנה, ויקנו. אבל השאלה איפה יש יותר סיכוי להרוויח כסף? זה בדיוק מה שאמרתי לך קודם. יש שתי צורות לקרוא את ספר הזוהר. יש צורה של לקרוא, מה שיתפס יתפס, ויש צורה לא, זה לא מה שיתפס יתפס, אני אתפוס. אני אביא את הסכים, ואני אתפוס. כך אחריות, בדיוק. זה כמו נגיד, בוא תעבור בחנות בסמים, ומה שיכנס יתפס, זה לא, אני אקנה את הבוסן ורסס אותו עליי. אוקיי? עכשיו. יותר נחישות בקיצור. רגע, אבל זה אותו דבר פה. יש, אני יכול לקרוא כל ספר, ומכל ספר אני יכול להתפתח. שזה מה שאמרתי קודם, אפילו מהפך השפע של השכן שלך זורק ברצפה, אתה גם יכול להתפתח מכל דבר. ואם אתה מספיק ראוי, אלוהים כתב את כל הספרים, ומי אתה שתדבר על ספר שאלוהים כתב? כי אלוהים כתב את כל הספרים, ומכל ספר אתה יכול ללמוד, אלוהים... גם אני אלוהים, לא? נכון. אז למה אתה לא ידבר? אבל גם אתה אלוהים, יש לך דרישות. הנה הקונפליקט הגיע. אני גם אלוהים, יש לי דרישות, כי אם אני אלוהים, מה אני רוצה לסת? אני אומר, אבל השאלה, איפה יותר קל לך להרוויח? תראה, בפועל אתה יכול לרדת במשקל בהמון דרכים. השאלה מה הדרך הכי אפקטיבית? ואני טוען שככל, שאם זה תהליך אקראי, אז זה לא משנה מה אתה עושה בכל מקרה. אבל אם זה תהליך סיבתי, אז ככל שהפרספקטיבה שממנה נכתב הספר קרובה יותר לפרספקטיבה שאתה רוצה להגיע אליה, ככה יש יותר סיכוי שתגיע אליה. זהו. רגע. אני לא אומר, אתה יודע? תתני את הסיכום שלך. אה? אין לך סיכום? קפאת על המעל עצום הזו? אני עשה ב... ההבדל הוא בנקודת המוצא. שכבכל הזוהר יוצא מאיזושהי נקודת הנחה שיש איזושהי בעיה שצריך לתקן אותה. ואתה או רבי נחמן... שמי אמר שמה שאת אומרת עכשיו זה נכון. נכון, אתה הנה, אחרי כל כך הרבה זמן. עכשיו, מי אמר, היא אמרה, שלפי מה שאני אמרתי, את הספר של רבי נחמן ושלי כתבו בפרספקטיבה אחת, ואת ספר הזו כתבו בפרספקטיבה אחרת. אז אמרתי לה, ומי אמר שזה נכון? אז היא אומרת לי, אתה. ואיך תדעי את אם זה נכון? אתה תצטרכי לבדוק. לא, אבל יש, אבל דבר בסוף, את גם לא צריכה לבדוק את כל הספרים. תלכי לפי מה שנראה לך. זאת אומרת, הדבר הראשון הכי חשוב, זה לשאול את עצמך, למה אני לא מצליחה להיות מאושרת? לא איך להיות מאושרת. איך להיות מאושרת, אשר יתפסו אותך מהנוכלים וילבישו לך את הפתרון שלך. בעצם מה לעשות. כן, לא מה אני צריכה לעשות כדי להיות מאושרת. לא מה אני צריכה לעשות. קודם כל, למה אני לא מצליחה להיות מאושרת?
כשיהיה לך ברור למה את לא מצליחה להיות מאושרת, אחר אף אחד לא יוכל יותר לעבוד אליך. אני אומר לו, תקשיב, זה, אתה יכול לפתור לי את זה, תסביר לי איך אתה פותר אותו. את הלמה? עוד פעם, אני הבנתי שאני לא מצליח להיות מאושר, כי אני מטבעי לא יצור שלם. אני עצמי קיים, יש לי חיסרון, ואני אף לא יכול לחוות שלמות, כי אני עצמי, כי זה שאני קם, זה גורם לי שיהיה לי חיסרון. זה מה שהבנתי. עכשיו, אחרי שהבנתי את זה, כל אחד שניסה למכור לי איך להיות מאושר, אמרתי לו, רגע, אבל איך זה פותר את הבעיה שאני קיים ושיש לי חיסרון? אם זה לא פותר, זה לא מעניין מה שאתה מציע. הוא אומר לי, תקרא, רגע, ובסוף, בסוף, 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 אני אשאר קיים. אז איך זה פתר לי את הבעיה? מבינה? כאילו, כשאתה מבין מה הבעיה שלך, אז אתה תחשוב על הפתרון. כן, כאילו, אל תחפש פתרון לפני שהבנת מה הבעיה. אלא אם כן, בא לך לבזבז את הזמן. או, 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 להיות בתהליך הקריא. כי אתה אומר, לפעמים אולי אני אעשה בצורה קריאית ואני אגיע לפתרון יותר מהר מאשר אני אתח את הבעיה. אני אלך הפוך, נראה מה יצא לי. כן, אבל אם כבר ניסית מספיק בחיים וכבר ראית שזה לא עובד, זה סטופ. אני לא מנסה יותר שיטות איך להיות מאושר, עד שאני לא מבין למה אני לא מאושר. אם הבנת למה אתה לא מאושר, ואם אתה לא מבין למה אתה לא מאושר, אז תתאמץ ולהבין למה אתה לא מאושר. תלכי למורה רוחני שמסביר למה את לא מאושרת, זה יותר טוב מאשר שמסביר לך איך להיות מאושרת. בסדר? זה אמרתי הרבה פעמים, גם אם אני לא נותן את הפתרון, לפחות אני מסביר את הבעיה. כאילו, לפחות הוא מבין את הבעיה. כאילו, יש כאלה שאתה אומר, הוא אומר דברים יפים, אבל אין לי מושג אם הוא מבין מה הבעיה בכלל. זאת אומרת, זה לא מדבר אליי. זאת אומרת, אני, אולי הפתרון שלי לא עובד, אבל לפחות הצורה שאני מסביר את הבעיה היא מאוד משכנעת. זאת אומרת, את הבעיה הבנתי. מבין מה אני אומר? תראי, על הפתרון, אני רק יכול להגיד לך שיש, כי עוד לא הגעת אליו. את לא יכולה לדעת שיש, כי עוד לא הגעת אליו. אבל את יכולה להבין כבר עכשיו, שמה שאני מסביר לך את הבעיה, אז אני, לפי מה שאת מבינה, אני מבין את הבעיה יותר טוב לאחרים. את מבינה אותי? כן. מה הבנת אותי? שהפתרון הוא פחות משנה כאן. כאילו, המיקוד יותר ב... כאילו, למה יש בעיה. בדיוק. ואני אמשיך, אני אמשיך. עכשיו אני אומר כזה דבר. בן אדם אומר, איזה דרך ללכת. עכשיו, אני מתחייב... שמי שילך בדרך שלי עד סופה, שישאל, שלא יפחד משום דבר, שלא יפחד להשתגע, שלא יפחד למות, שלא יפחד מזה, וישב וישאל את השאלות הנכונות, בסוף המוח שלו יתהפך, ויקרה מה שיקרה. עכשיו, מי אמר שזה נכון? אתה יכול להאמין שזה נכון, אתה לא יכול לדעת שזה נכון, עד שלא עשית את זה. עד שלא תהיה שם, לא תדע. עד שלא תעמוד בראש ההר, ותשקיף למטה ותראה, לא תדע. אבל... אז את אומרת, אז למה ללכת בדרך הזאת? מה זה יותר טוב בדרך שלי מכל דרך אחרת? כי את אומרת, אליעד לפחות הסביר לי יותר טוב את הבעיה. כאילו, זה גם בונה אמון, לפחות אני יודעת שהוא הבין את הבעיה. יש כאלה גם, אתה אומר, אני לא חושב שהוא מבין בכלל מה הבעיה. הוא נותן לי מלא פתרונות, אבל זה לא עונה לי לבעיה, כי הוא לא הבין מה הבעיה בכלל. אז אני אומר, פה אני לפחות יוצר את הצעדים בוני אמון, מזה שלפחות אתה אומר, אתה יודע את הבעיה, הסברת לי מאוד טוב. אני אומר לך, עכשיו, פה אתה נעשה גם את הפתרון. אתה רוצה לתת סיכום? וההיפוך? אין היפוך. ההיפוך, שתגיע לסוף, תבין שאין היפוך. לא צריך, ואולי זה נכון. אולי כל הדברים יש היפוך חוץ מזה. אולי? לא רוצה היפוך, בלי היפוכים. היפוך.